ניקי מנאג' העלתה אותי לאינסטגרם שלה, אז בואו תראו מה היה ב-VIP בהופעה. הגעתי להופעה של ניקי בברלין ב-10 בבוקר כי היה לי כרטיס VIP עם כניסה מוקדמת, יחד עם עדי לוי שיש לה מעל 20 קעקועים של ניקי. הכניסו אותנו פנימה וקיבלנו את צמדי ה-VIP, ערכת VIP ואפשרות לרכוש מרצ'נדייז. הכניסו אותנו בהליכה רגועה לתוך האולם ותפסנו שורה ראשונה ממש על הבמה כמו שרצינו. הדיג'יי של ניקי עלה לחימום מטורף, ובשעה 9:45 ניקי סוף סוף עלתה. היו לי המון רגעים של קשר עין עם ניקי בזכות העובדה שהשיער והמשקפיים שלי זרחו באולטרה סגול. במהלך ההופעה היא החליפה המון לוקים ופאות וביצעה לעיתים בכל הזמנים. היא אפילו רמזה על פרידה מבעלה. I don't want to be loved. I don't want to love you. וכמעט נפלה בפילינג מייסלף. עדי עמדה עם השלט שלה וניקי אפילו זיהתה אותה כי היא כבר פרסמה אותה בעבר. אחרי ההופעה חיכינו בחוץ לניקי במשך 3 שעות, היא יצאה בשיירת רכבים, נופפה לכולם מהרכב ונסעה. אז איך הגענו לאינסטגרם שלה? צלם הסושיאל של ניקי צילם את הקעקועים של עדי, וכמובן שנדחפתי לפריים כמו ישראלי טוב, ויומיים לאחר מכן ניקי העלתה את זה לחשבון שלה. אז איזה לוק של ניקי הכי אהבתם מההופעה? ואת ההופעה המלאה תוכלו לראות בהיילייט באינסטה שלי, יש לינק בביו. יאללה ביי.